אז היום נראה איך עושים מצגות בתוך נושן בלי תוסף חיצוני. יש אחלה תוספים שלוקחים פשוט מסמך שכתבתם בנושן ובקליק הופכים את זה למצגת, וזה נהדר ואני מאוד אוהב להשתמש בזה. אבל רציתי לאתגר את עצמי ולראות איך אפשר לעשות מצגת בנושן בלי זה. סבבה? אז בואו נראה. אנחנו מתחילים פה עם המצגת, ואנחנו פשוט באתי ל-AI, אמרתי לו, תבנה לי תבנית למצגת, הוא בנה לי את הדבר הבסיסי הזה, בוא נרוץ איתו כרגע. ויש בעצם שתי דרכים שאנחנו יכולים לרוץ עם זה. דבר ראשון, אנחנו נשים את המספר השקופית, נשים את מספר השקופית פה, וכשאנחנו מסננים לפי מספר שקופית בסדר עולה, כשאנחנו פותחים את זה, אוקיי? כשאנחנו פותחים את זה בפתיחה צידית, או בפתיחה של דף מרוכז, אז תשימו לב שיש לנו את הפיצ'ר הזה, הדף הבא והדף הקודם, כי הוא נשען על ה-view, ואז עם Alt-J ו-Alt-K אנחנו יכולים להתקדם במצגת. ואז בעצם פה לזרוק לנו את התוכן, סתם נגיד לשים איזה תמונה לצורך העניין, תמונה, תביא לי מאפלש, יאללה, תמונה של בניינים, לצד התמונה של הבניינים בוא נשים לי פה תוך שנייה בולטים, 1, 2, 3, לא צריך להתעסק לא בעיצוב ולא בכלום, וגם יש אחלה מצגת שאנחנו יכולים להגדיל או להקטין לפי הצורך, ואנחנו יכולים להציג את זה. זה דבר ראשון. אבל אני רוצה לעשות פה כפתור. של, נלך פה להוספת מאפיינים, לחצן, ואני רוצה לעשות לחצן, שקופית הבאה. למה? למה אני רוצה את הלחצן הזה? כי אני רוצה רצים, ואז אני אוכל לעשות שקופית הבאה, גם כשזה על מסך מלא. כי על מסך המלא, ה-Alt-JK לא עובד יותר, כי אנחנו כבר לא בצוגה. אז אני רוצה ללחוץ על השקופית הבאה. איך עושים את זה? כבר יש לי רעיון. כל מה שצריך לעשות, זה ללכת למאפיינים. זה לא רעיון הכי נחמד, אבל תראו איך אנחנו סוגרים על זה פינה. ואנחנו מוסיפים את הפיצ'ר של פרטי משנה. אוקיי? פשוט מפעילים את זה, לא נכנסים לזה כרגע יותר מדי, וכל אחד אני מכניס כפריט משנה, לא להסיר, פריט משנה של חברו, אוקיי? מייצר פה עכשיו היררכיה של פריטי משנה. ואז אני רואה שיש לי פה, בוא נוריד את הסינון, זה מציק לו, זה לא מציק לו, ואז כל מה שאני צריך לעשות זה להמשיך ולבנות פרטי משנה, שקופית 4, ולתת גם את מקום לכתוב 4. אז זה יוצר פה עץ, ואם יש לי 20 שקופיות זה 20 פרטי משנה, שזה קצת פחות נוח, אני מודה. בואו ננסה לשפר את זה קצת מבחינת נראות, כי בהגדרות של פרטי משנה שעבר לי לפה, אני יכול להגיד לו לרשימה שטוחה, או מושבת, ואז זה מושבת. ואם אני עושה את זה רשימה שטוחה, אז אני רוצה גם פרטי אב וגם פרטי משנה, ואז זה מראה לי, או פרטי משנה בלבד, פרטי אב ופרטי משנה, ואז אני צריך להוסיף את ה-1, 2, 3, 4, 5. אוקיי? אז בואו נעשה את זה, בואו נחזיר את המספר שקופית, מעיין, בסדר עולה, 1, 2, 3, 4, 5, ונוסיף לפה את הסאב, שזה השקופית הבאה. אוקיי? ואז זה שקופית 4, ואז כשאני רוצה להוסיף שקופית 5,
בסדר? 5 נושא. מה שאני צריך לעשות זה פה, לשים את נושא. סבבה. אבל ברגע שבניתי את כל הדבר הזה, כמה שהוא פחות נוח, כשאני לוחץ על השקופית הבאה, אז בעריכת אוטומציה אני יכול לעשות, לפתוח לא את הדף הזה, לא את הדף הזה, אז אני צריך להגדיר את המשתנה. איזה משתנה? אני רוצה להגדיר משתנה, ניתן לו שם דף הבא, ואם את הדף הבא אנחנו מצליחים להגדיר בדף זה את השקופית הבאה, אוקיי? אתם רואים זה כרגע על טקסט, אז אם נלך לנוסחה, נוריד את הטקסט, בסדר? רשימת בלוקים, נקבל רשימת בלוקים, אנחנו נראה שזה רשימת בלוקים, ואז אנחנו יכולים פה לבחור את הדף הבא. ולא במצב, אנחנו רוצים דף מלא. שמירה, וזהו. ואז עכשיו שאנחנו פותחים את זה במצב כזה, אנחנו יכולים לעשות שקופית הבאה, וזה נכשל, למה? עריכת מאפיינים, עריכת אוטומציה. אני רוצה שהוא יפתח לי, השקופית הבאה ריקה. שקופית הבאה, סקירה כללית. הנה, זה עובד. לא עובד, אוטומציה נכשלה. כי זה האחרון. יופי. ואני יכול גם מפה ישר להתחיל לראות את השקופיות. מגניב. אז יופי, אז זה עובד. ועכשיו הבונבוניירה. בוא נתאמץ קצת. אני רוצה לבוא וכרגע למחוק את המצגת הזאת ולהגיד לו, תעשה לי מצגת על גידול מלפפונים בבית על בסיס הנתונים הזה. בבקשה. הייתי צריך לאפשר לו עריכות. קופי, פייסט. אני לא רוצה את כל המקורות, אני רוצה אינטרנט. בסדר, זה מספיק לי. נכנס לווייב. השאלה אם הוא מקשר לי את סדר השקופיות. ואני רואה שהוא לא כותב לי בתוך התוכן. בואו כבר נכין את השקופית הבאה. נהדר. עכשיו בכל עמוד תקשר את השקופית הבאה וגם תעצב את התוכן של כל עמוד עם כשקופית יפה. כשקופית יפה. הוא עדיין רץ. רואים כבר בסיכום. בום.
יפה. הוא חיבר את השקופית הבאה, די בקלות, ועכשיו הוא מעדכן לי 1-1. בואו נתחיל לראות. יפה. אז עכשיו שימו לב, בניתי מצגת, במצגת הזאת יש לי מספר שקופית, ואני יכול פשוט לדלג לשקופית הבאה. בזמן שהיה בונה לי את הכל. נהדר, יש יותר קל מזה, רק מה שאני צריך לעשות זה לעשות את אותו דבר לשקופית הקודמת, וסלמתק. תספרו לי מה אתם חושבים.